טוב לכולם. נושא הערב הוא הרגיש ביותר מכל הנושאים שאי פעם העברתי, ואני התלבטתי בכלל אם לדבר על הנושא. אבל מכיוון שהוא עומד על הפרק, הוא נושא שבאמת חשוב לנו לדעת, להבין אותו יותר לעומק, וכל מה שנכתב עליו, כל מה שדובר עליו, לדעתי לא מספיק עונה על כל השאלות שישנן לכל מיני אנשים, בין אם הם יהודים או לא יהודים, הנושא של ההומוסקסואליות. ונושא כבד, אבל אתם תבינו, בעזרת השם, אני מקווה שתבינו לאחר ההרצאה, שהוא לא בדיוק כמו שאנשים חושבים. כל אחד יש לו אולי חוות דעת משלו. מה שתמיד חשוב לנו זה לדעת מה התורה אומרת, איך התורה מתייחסת לזה, עם כל הרגישות אבל לבני אדם, כי מדובר פה בבני אדם, שיש ביניהם שטוענים שנולדו עם זה, ויש כאלה שטוענים שאין להם אפשרות להשתנות, ויש כאלה שממש בוחרים בזה, נכון? יש כל מיני כיוונים בזה. אז חשוב לנו קצת להעמיק יותר בנושא, ואתם תראו שאני פחות או יותר אספתי מכל מיני מקורות בקבלה ובתלמוד, כל מיני רעיונות, וגם מהאסטרולוגיה, שנותן קצת יותר הסבר, הרבה יותר טוב, הרבה יותר מקיף לבעייתיות הזאת, בוא נקרא לזה, לנטייה הזאת. אבל אני רוצה שוב להדגיש שמי שאין לו אמונה באלוקים, מי שלא מאמין שהעולם הזה נברא ושיש משמעות לחיים, אז בוודאי שיתקשה יותר לקבל את הדברים. וחשוב גם כן לציין, כי כל מה שאני אומר זה מתוך אהבה ואכפתיות. אני לא בא חס ושלום למתוח ביקורת פה או להשפיל חס ושלום. לא, מדובר פה ממש על אכפתיות. אכפת לי מאוד מאנשים שסובלים מזה ומכל מיני סטיות אחרות. לא, זה לא חייב להיות דווקא זה. כפי שתראו בהמשך, ישנן כל מיני סטיות מין. כן? אז אני סך הכל מתכוון לטובה, מתכוון באמת מתוך אהבה ורגישות, וכל מה שאני אומר זה כמובן בעדינות, אבל ישר לעניין. צריך להבין את זה כמה שיותר. הדגשנו בסדרה הזאת, הסדרה על המוסר, התחלנו נכון סדרה קטנה על המוסר, שהאדם לא תמיד השופט הטוב ביותר לשפוט את עצמו. הוא לא יכול להיות שופט טוב אם מדובר על עצמו. מדוע לא? כי לפעמים ישנה התנגשות או קונפליקטים בין הרצונות שלו לבין מה שהמוסר אומר, או מה השקפת עולם אומרת. ובמיוחד אם מדובר על דבר שמהנה אותו, נכון? אם אדם יש לו הנאה מסוימת מאיזשהו דבר, והוא רוצה את הדבר, אז הוא לא כל כך יתחשב במה דעת הקהל אומר. אם ישנה בכלל השקפה אחרת, זה לא מעניין אותו. אם הוא רוצה, וזה כל כך מצחיק, אני עכשיו נזכר, אני לאחרונה עוקב קצת אחרי מה שהולך בארץ, בפוליטיקה, אני לא מבין את כל אלה היהירים שטוענים שהם יכולים לנהל את הממשלה טוב יותר. תנו לי צ'אנס, אני אראה להם, אני מתאים יותר. זה כל כך מצחיק, וזה ילדותי אפילו. מה, הם באמת חושבים שהם טובים יותר? הם רוצים את הכיסא, את הכבוד בדיוק, את הכסף. ואני חשבתי שזה דבר שקורה פעם ביובל. לא! זה כמעט כל הכנסת כאלה. כל כך הרבה כאלה? כל כך הרבה אנשים חושבים כך? וואו. זה קורה בכל העולם, אבל זה מצחיק. חשבתי שאנשים מלומדים, אולי מבוגרים, אולי שכבר, לא יודע, עברו הרבה בחיים, אז הם כבר הגיעו למסקנה שאין טעם לרדוף אחר הכבוד. לא, הפוך, ככל שהם יותר נמצאים בפנים. כן, לפעמים זה מצחיק. מה, באמת, הם מתכוונים ברצינות? כנראה שכן. אז שוב, כל מה שנוגע לאדם עצמו, יהיה לו קשה מאוד להגיד, זה טוב או זה לא טוב. כי מדובר פה על הנאות, הגוף נהנה מאיזשהו דבר, אז מדוע שתגבילו אותי, שאחד שרוצה שוקולד, ואין שוקולד כשר, אז הוא ינסה למצוא כל מיני קולות, להקל, אולי כבוד הרב תמצא לי איזה קולה, איזה לופ או איזה, שאפשר בכל זאת לאכול את זה, נכון? אז ככה זה מדובר בהנאות.
עכשיו, ב-150 שנה האחרונות גם חלה התרחקות מהדת. מי שמבין קצת מה שקרה בהיסטוריה בשנים האחרונות, אז רואה, בכל העולם, שחלה התרחקות, לא רק באירופה, בכל העולם. וקמו כל מיני אנשי מדע למיניהם, וביניהם גם כן פילוסופים ופסיכולוגים, אחד מהם שמעתם עליו, קוראים לו פרויד. והוא דרך אגב היה יהודי. כן, היה יהודי. שפשוט הכיוון שלו היה להתנגד נחרצות לכל מה שהיה פעם מקובל כדבר שהוא אסור, דבר שיש להרחיקו, בין אם זה דבר מוסרי, בין אם זה סטייה, פשוט התנגד לכל מה שהיה מקובל בעבר, והוא טוען שמדוע האדם יש לו רגשי אשמה כשהוא עושה עבירה, יש לו בעיה בראש, זה neurosis. הרגשי האשמה הזאת, זה לא בא מנשמה או ממת בגלל שמדובר שיש פה חטא, אבון, נכון? זה, הוא קורא לזה neurosis. לפעמים אדם עובר עבירה, עושה דבר לא נעים, ויש לו רגשי האשמה, הוא מרגיש לא טוב. הוא אומר, תוציא את זה מהראש. הוא אומר, כי זה סתם, כי זה מחלה. זה לא דבר אמיתי. אז ככה הוא ניסה להסביר כל דבר שפעם היה מקובל בחברה, שהוא דבר לא טוב, לא יפה, אסור, מכוער, זה סתם בראש שלך, זה דבר שצריך כל כך לדאוג ממנו. ומה אנחנו רואים? שלאט לאט בחברה, כל מיני סטיות למיניהם היום, מקובל שזה alternative lifestyle, קוראים לזה. זה סגנון חיים, סגנון חיים. יש כאן אנשים שבוחרים בדרך הזאת, ויש כאלה שבוחרים בדרך הזאת. ומי שמתנגד, אז מאשימים אותו באפליה. נכון. אתם יודעים למה אני מתכוון, לכל מיני דברים שברחוב, כן. ומה עם המוסריות שבדבר? אין בעיה, מבחינה מוסרית זה מקובל. זה מקובל, זה מקובל. פעם היה לא מקובל, היום כן מקובל. כלומר שקשה מאוד להתווכח עם אנשים כאלה. וכפי שדיברנו קצת על העניין של הפלות, גם כן, היום יש כאלה שטוענים, זכות האישה להחליט, חלק מהגוף שלה. רק רגע, אבל מה עם אלוקים? זה בכלל לא חלק מהוויכוח פה, הבנתם? אז ברגע שמוציאים את האלוקים, חלילה, ברגע שבכלל שוללים את האמונה, אז בוודאי קשה יותר להתווכח עם אנשים, מה מוסרים או לא מוסרים, במיוחד אם זה מדובר על דבר שמהנה אותו, נכון? זה דבר, אל תיקח לי את זה, זה דבר שעושה לי טוב. מה פתאום שזה יהיה בעייתי? מה פתאום שזה לא יהיה מוסרי? הרבה אנשים חושבים כמוני. אבל מה עמדת התורה? היא די ברורה. קודם כל, יש לנו כל מיני סיפורים בתנך, על סדום ועמורה, בדור המבול, שעשו כל מיני תועבות. התורה קוראה לחלק מהאבונות, ההתנהגויות הלא מוסריות, תועבה. עכשיו, אם הייתי שואל אתכם לפרש את המילה תועבה, מה הייתם אומרים? מה זה תועבה בדיוק? לא, תועבה עם עין. דבר דבר דוחה, דבר מכוער, מגעיל, בדיוק, ככה, זאת מגעיל, דוחה, מתועב, שלילי, בדיוק, זאת המשמעות של המילה, ככה אנחנו מבינים את המילה בפשטות. ויש כאלה שמוסיפים שזה גם לא טבעי ששני גברים יחיו ביחד. מדוע זה כבר לא טבעי? אולי דוחה, כן, אבל מדוע לא טבעי? אולי זה בכל זאת טבעי, במיוחד אם הם מסכימים, כי אנחנו רואים שהגבר והאישה נועדו להביא ילדים לעולם, וזה החיבור הטבעי. מסתכלים על הגוף של הגבר, מסתכלים על הגוף של האישה, כמו שאומרים בצרפתית, וואלה, נכון, רואים שזה מתאים, זה הולך ביחד. כן, פלוס מיינס, כן, תלוי אשכנזי, תימניה, נכון. אז נכון, אפשר לומר ככה, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק להסביר להם את זה בצורה כזאת. תשמע, זה לא טבעי, תסתכל על הגבר והאישה, זה טבעי, זה מתאים, זה לא מספיק להם. ועוד מעט נבין מדוע זה לא מספיק להם, ומדוע זה חשוב להם, ומדוע בכל זאת נמשכים לזה. אבל מה שחשוב פה במילה תועבה זה המסר, המסר שנמצא בתוך המילה הזאת. לא רק המשמעות של המילה. חז"ל אומרים לנו שהתורה אומרת פה, במקרה הזה במיוחד, תועבה, תועה בה. הוא תועה. למרות שתועה פה זה עם תף, אבל תועה עם תף ותועה עם פת הם דומים. אחד תועה לא יודע לאן הוא הולך, ואחד עושה טעות.
נכון? אז הם, גם ככה הם דומים. אז זה לא כל כך משנה אם זה תת או תף. יש לו פה טעות בקשר הזה שהוא מנסה לפתח עם הגבר השני, הוא טועה בזה. יש לו פה טעות, הוא פשוט לא מזהה נכון מה הולך פה. הוא חושב, הוא מרגיש, באמת מרגיש, שיכול להיות פה קשר חזק מאוד וקשר טוב, ובזה הוא צודק. קשר? כן. אבל מי אמר לך קשר אינטימי? אינטימיות זה משהו אחר. אז יש פה טעות. סך הכל, התורה מגדירה את כל הדבר נכון כדבר דוחה ומגעיל, זה אנחנו מבינים, אבל הוא לא מבין. אז צריך להסביר לו שמדובר פה על טעות. סך הכל, הוא עושה פה טעות, ואנחנו צריכים להבין, כמובן, מאיפה הוא נובע, מאיפה זה נובע כל הדבר הזה, מאיפה באה הטעות. הבעיה אבל מתחילה עם אלה שטוענים שהם אוהבים. אהבה כולכם יודעים, נכון? בין אם אדם נשוי או לא נשוי, בוודאי הוא יודעים מה זה אהב. לא בהליווד, לא על התשוקה הזאת. אהבה באמת, שהוא באמת מרגיש שאכפת לו ממישהו. הוא רוצה להעניק לו חום ואהבה, ובאמת אוהב אותו. אז פה מתחילה הבעיה עם כל המשיכה הזאת, עם כל הקשר הזה, כי לפעמים הוא באמת אוהב. וזה לא סתם, כמו שאומרים ביידיש, in the luften. זה לא, הוא לא סתם באוויר, לא, הוא באמת מתכוון לזה. חכי, זה הרצאה שלמה. כן, כן, אנחנו מפתחים את כל הנושא, נכון? אמרנו מה שהתורה אומרת, אבל רק רגע, יש לו טענה, כי הוא באמת מרגיש, הוא באמת מרגיש קשר, קשיחה, נטייה, איך שתקראו לזה? בסדר, כאילו, כן, צריך להבין פה, מה אמרנו עד עכשיו, הקדמנו, שיש פה איזה טעות באיזשהו מקום, שהוא טועה במה שהוא מרגיש. לא הסברנו ולא הגדרנו איפה הטעות, אבל אתה קצת כן צודק, אבל לא 100%. למה? כי אהבה כן. יש פה איזה דבר שנקרא אהבה, שמקשרת אותו לבן אדם, והוא באמת רוצה לחיות איתו עד 120. כן? נו, אז מה אומרים? רק רגע, אדוני, אם אתה אוהב, באמת כל כך אתה מלא אהבה, למה שלא תתחתן עם אמא שלך? אתה אוהב את אמא שלך, נכון? זה אהבה אחרת. רגע, אבל אתה אוהב? יש לך אהבה לאמא. למה שאסור יהיה להתחתן עם אמא? מה עם אח ואחות? מה עם אח ואחות? לא, אין לה כבר את האבא. הוא פנוי. היא פנויה, מה? כן, כן. אם מדובר על סתם אהבה, סתם, לא, מדובר על אהבה. אתה אוהב. אז למה שתהיה פה בעיה בין אח ואחות? כמעט בכל מדינה נורמלית יש חוקי אינססט, נגד האינססט, נכון? ישנם קשרים שאסורים, אח ואחות לא יכולים להתחתן. למה לא? מי המציא את זה? הם אוהבים, באמת, באמת, באמת אוהבים, נכון? אז מה יש? בלי ילדים. למה שיהיה אסור אישה נשואה? יש גבר שאוהב את השכנה. הוא באמת מאוהב בשכנה. הוא אוהב אותה. ואומרים לו, adultery, אדוני, אתה לא יכול. אבל היא מסכימה ואני מסכים. קורה? אבל כן. את זה אנחנו יודעים. אבל למה שיהיה אסור? רוצים פה להגיד שזה אסור. זה adultery. פה זה לא סעודיה, ואומרים שגם פה זה אסור. למה שיהיה אסור? adultery זה נקרא. לא, הוא לא תפוס, היא תפוסה, הוא דווקא לא תפוס, בוא נגיד שהוא לא תפוס, זה עדיין? כן, כן, נכון, זה קורה, נכון? צערנו, זה קורה יותר מדי, אבל למה זה אסור? הוא אוהב אותה, מגבילים אותו, לא רוצים לתת לו את החופש הזה, חופש ביטוי, חופש ביטוי, הוא רוצה לאהוב אותה. הבנתם פה, יש פה אהבה, אהבה אמיתית, באמת רוצה. אבל אהבה אסורה, כן, למה? אבל למה שתהיה אהבה אסורה? למה שיגבילו אותו? יש עוד אחד שיש לו כל כך הרבה אהבה לתת, שפשוט לא מספיק לו אישה אחת, רוצה להתחתן עם שלושה. אז נקווה שיש לו כרטיס אשראי לכל אחת מהן, נכון? שיכול פשוט לטפל ולהחזיק אותם ולפרנס אותם, נכון? הוא רוצה. מה שנקרא פה פוליגמי. יש, אני חושב ביוטה. כן, נכון. הבנתם? אז אם מדובר
באהבה, אדם אוהב, באמת אוהב, לא משקר, הוא באמת יתמוך, יפרנס, הכל. אז למה שיהיה פה אסור? אתם יודעים שעד היום הזה ישנם אזורים בעולם שנהוג דבר שנקרא פדרסטי, שהגבר המבוגר לוקח לעצמו ילד בן 15. יש לו אישה, יש לו גם כן ילד. והוא נותן לו, קונה לו מתנות, וקונה לו ממתקים, והילד בסדר עם זה. הוא גם תמיד, וגם אוהב את המתנות, את תשומת לב. אדוני, אתה לא מבין איזה נזק אתה פה עושה לילד? הוא לא חושב על זה, למה? כי הוא חושב על עצמו. מישהו פה הזכיר, אוהב את עצמו. יש פה משהו. או, האם אתה באמת אוהב את הבן אדם הזה? או אולי אתה אוהב את עצמך? נכון? יש פה אולי דבר שאתה אוהב, שאתה רוצה לעצמך. נכון, אתה רוצה להתחבר, נכון? אתה רוצה את הקשר הזה, אבל אולי יש פה איזה טעות בתמונה. זה לא בדיוק קשר 100% מבחינת מה שאנחנו מגדירים אהבה, כאכפתיות. יש פה עוד דבר, חוץ מהאכפתיות, שמושך אותך. וזה התשוקה, המין, ההנאות. זה לא, זאת לא אהבה אמיתית. אני פעם סיפרתי לכם, ואני תמיד חוזר על זה עם הפרסים במיוחד. תזמינו, מי שהולך להתחתן, תזמינו את החבר'ה שלכם שכל כך אוהבים אתכם. תרשמו בהזמנה שאין אוכל. מי מהחברים? חברים, נכון חבר? סחמק? מי יבוא לחתונה? אז אמרו לי, כמעט אף אחד לא יבוא. אז הם רוצים את האוכל שלך, הם לא רוצים אותך. הם לא אוהבים אותך. נכון. הם לא אוהבים אותך, מי שבאמת אוהב אותך יבוא, אפילו יהיה אוכל. לאחל לך, לרקוד לך, לשמח אותך. זה חבר אמיתי. מה, הוא מתחשב באוכל? אז אתה עכשיו מוציא 50,000 דולר, 100,000 דולר, רק בשביל להכיל אנשים? זה משנה. זה גם, זה טעות שאנשים עושים. הם לא חושבים נכון. איפה להשקיע את הכסף? כן. טוב, אז חלק מהבעיה מתחיל עם זה שאדם באמת חושב שהוא אוהב, אבל הוא אוהב את עצמו. הוא לא בדיוק אוהב את הבן אדם. וזאת באמת הבעיה בכלל, בהרבה תחומים בחיים, שאדם לפעמים עושה דבר בלי להתחשב בכך שזה לא טוב לעולמו של בורא עולם, זה טוב לו. לא כל אחד חושב מה טוב לו, מה טוב לקדוש ברוך הוא, מה טוב לעולם כולו, מה רצוי לחברה. הוא יותר חושב על מה מענה אותו, כן. ולכן מזה מתחילות כל הבעיות, בין אם זה בזוגיות, בבית, נכון, בין גבר לאישה, בין אם זה בעולם העסקים. לא כל אחד חושב מה טוב לעולם. עכשיו, יש כל מיני ויכוחים בעולם, מוסלמים למיניהם, פלגים שונים, נכון? בין איראן לארצות הברית. כל אחד חושב מה טוב, יש פה אינטרסים, לא מה טובת הכל, מה באמת טובת. אם כך היה עולם, זה היה עולם אחר לגמרי, אם כולם באמת על טובת הכלל, לא רק על טוב, מה שמענה אותם, מה שטוב להם. כן. טוב, עכשיו, אבל אפשר באמת לומר, אוקיי, אז אולי האהבה הזאת היא אהבה פסולה, נגיד, היא לא אמיתית. אבל למה שיהיה חוקים נגד? למה שהתורה תאסור? למה שהמדינה תאסור? כל אחד, יש כאלה שאומרים כל אחד עם האמת שלו. תן לחיות. אז הם טוענים שהחוקים מאוד מגבילים ומאוד מחמירים. בשביל מה? ומה התשובה לזה? כל חוק מגביל וכל חוק מחמיר. אם אין חוק, אז יש הפקרות. אם הכל מותר, אז מה אסור? הבנתם? אם אנחנו נגיד שבסדר, נקבל, מה שאתה זה, אז האם יש דבר שהוא עבירה שכולם יסכימו עליו? לא יישאר כלום. אם אנחנו נגיד שכל אחד יחליט לבד, ולא נחוקק חוקים, אבל החוק נועד להגביל, נכון? כי יהיה טוב, כי אנשים לא יודעים מה טוב, מה טוב להם, מה מהנה אותם. אז אי אפשר לבוא בטענה, בסדר, נכון, אני מסכים, זה לא טוב, אבל תן לחיות, תן כל אחד לעשות מה שהוא רוצה. אל תחוקק חוק נגד, זה מגביל, זה יותר מדי מחמיר, אבל כל חוק ככה, החוק נועד להחמיר ולהגביל. זה, נכון? אז אי אפשר להתחיל לשאול משהו? כן. כן. טוב. עכשיו, מה עושה התורה? התורה מצווה עלינו
כל מיני ציווי, מצוות עשה וגם מצוות לא תעשה, להדריך אותנו, להראות לנו את הדרך הנכונה, נכון? ולעשות מהאדם, אריכתי כמנש, ביידיש אומרים. לעשות ממנו בן אדם כמו שצריך. והתורה כמובן, תורה זה הבלופרינט של אלוקים, יודעת או מבינה את טבע האדם, ולכן הדבר מובן מאליו, שהאדם אם אין לו חוקים, אם אין לו מי שיראה לו את הדרך הנכונה ויכוון אותו, אז יש לו נטיות באופן טבעי. באופן טבעי, התורה יודעת את זה. יש דבר שנקרא יצר טוב ויצר רע. זה הנטיות של האדם. ולכן המצוות נועדו לתקן או ליישר את הנטיות ולכוון אותם לאפיקים הנכונים, נקרא לזה, נכון? פשוט, כי אם לא, אז מה זה סטייה? שהוא סוטה מהדרך הנכונה, נכון? מה זה alignment? אותו דבר, נכון? לא נוגעים בהגה, נכון? אז הוא לא יסע ישר, כי יש בכביש כל מיני עליות, ירידות, נכון? דברים שדוח... כן, פיתולים. אז לכן, התורה צריכה לכוון את האדם ולהראות לו, תשמע, זה לא טוב. מדוע אנחנו מצווים עליך? כי באופן טבעי, נולדת ככה עם כל מיני נטיות, שאם לא נכוון אותך ולא נגיד לך שזה פסול וזה אסור, אתה לבד תעשה דברים שהם מנוגדים לרצון האלוקי ולעולם, דבר שהוא לא טוב ולא בריא. אז מה יוצא לנו? שהדגש ביהדות הוא שהיצר שיש לנו הוא דבר שהוא חשוב שיהיה לנו, נולדנו איתו, צריך לאכול, אדם צריך לאכול, זה גם יצר, יש לו תאוות, נכון? אבל הדגש אצלנו זה control, תשלוט על האינסטינקטים, תתגבר עליהם, נכון? אל תיתן להם להשתולל. זה הדגש, בין אם זה במידות, כשמדובר על כל מיני מידות שיש לאדם, תכונות הנפש, בין אם מדובר על כל מיני נטיות ותאוות ודברים שהאדם רוצה לעצמו. אתה אומר, תשמע, תקדש את עצמך, קדושים תהיו לשם אלוקיכם. מה זה קדוש? מה זה קדושה? קדושה זה אל תרשה לעצמך להפריז, להגזים באוכל. אבל זה קשה, נכון, זה קשה למהדרין. אבל יש גבול, כמה תאכל? כמה צריך לאכול? יש כאלה שאוכלים, מקיים ושוב אוכלים. שמעתם? רואים אוכל הם משתגעים. ראיתם אנשים כאלה, מה קרה לך? מה זה? תאכל קצת וזהו, תגיד תודה. מה? כן, בופה, כן, כן. וזה גם לא בריא לגוף. חוץ מזה, אבל פה לא מדובר פה רק על הגוף, מדובר פה על הנפש, הנשמה של האדם. אדם שמחור לסמים, או מחור לאיזו תאווה אחרת, אז הוא עבד, הוא יותר בהמה. התורה רוצה לעשות אותנו לבני אדם, יותר מושלמים, לא כמו חיות טרף. שימו לב מה שהולך היום בעולם, איך שאחד הורג את השני. חיות, יותר גרוע אפילו מחיות. מה זה? מה זה הדבר הזה? האדם מסוגל לזה, אם אין לו חוקים. חוקים כמובן משמיים, לא שהוא המציא. כן. כן. אז לכן היהדות שמה דגש לנטרל כל מה שקיים, והוא קיים. יש נטיות באדם, ישנם יצרים באדם, ישנם תאוות, אבל הדגש הוא תקדש אותם, תרומם אותם, תכוון אותם נכון. תהיה אתה בעל הבית, אל תיתן להם לשלוט עליהם. אז לכן, כשאחד מרגיש שהוא באמת רוצה את הקשר עם השני, אם הוא באמת יש לו כזו הרגשה, אז חז"ל אומרים לנו, איזה יופי. כי התורה כבר אמרה לנו, ואהבת לרעך כמוך. אבל מה זה, ואהבת לרעך כמוך? זה מה שכתוב בפרקי אבות במילים אחרות, קנה לך חבר. נכון? מוכר לכם? מה זה קנה לך חבר? תרחוש לעצמך בן אדם, אישה יכולה, עוד אישה, גבר, עוד גבר, שבאמת תגלה לו את כל הסודות. חבר אמת, תגלה לו את כל הסודות, תשתף אותו בכל הבעיות שיש לך. ומה אתה תרוויח מזה? אם יהיה לך חבר אמתי, אתה תרוויח מזה שאם הוא יגיד לך שאתה לא צודק, אתה תשמע לו יותר בקלות ממה שלאלף דרשות של הרב. כך כתוב בספרים. חבר אמיתי, הסיכויים שהוא ישכנע אותך באיזה דבר, יותר טובים מאיריו שישכנע אותך, כי הוא חבר אמיתי. אז אתה, איך נקבל את זה? הוא מתכוון לטובתנו, הוא חבר אמיתי. זה כן, זה מה שנקרא באנגלית altruism,
שמעתם על המילה הזאת? אלטרואיזם, זאת חברות או ידידות אמיתית, כנה, טהורה, לא פיזית. אלטרואיזם, יש מה שנקרא altruistic love ו-platonic love, פלטוני, כן, בלי פיזי. כי מה זה לאהוב באמת? ביהדות זה לתת, זה להעניק, זה לא קשור לפיזי. בדיוק, זה לא קשור לדבר פיזי. אז אתה באמת מרגיש צורך לתת או צורך לקבל? זה יפה מאוד, כל הכבוד. אז יש לך את האינסטינקטים להתחבר למישהו. יש לך את הרווחות הרצון הזה להתחבר למישהו, אבל עד כאן. אין פה פיזיות. פיזי זה בשביל גבר ואישה, עוד מעט נגיע לזה. פה אין פיזי, לא צריך את זה. אתה באמת אוהב? לא צריך. אתם יודעים, מתי הגבר מוכיח שהוא אוהב את אשתו בחיי הנשואים? מתי הוא באמת יכול להוכיח שהוא אוהב את אשתו באמת? מילה טובה. חסר לכם משפט אחד, חסר לכם כמה מילים. לא. שהיא נידה. נידה. הוא לא יכול לחיות איתה, כגבר נשאר, עד שהיא תובלת במקווה. 11-12 יום, נכון? וכלומר, כמה שנים, זה לא כל החיים ככה, נכון? מתי שזה שייך, כן? ואז יש איזה מין ריחוק ביניהם, פיזי לפחות. עכשיו בוא נראה תוכיח עכשיו שאתה אוהב. אין את הקשר הפיזי, בוא נראה שאכפת לך באמת. בין אם זה לשטיפת כלים, בין אם זה שהוא מכבד, בין אם זה שהוא עוזר לה. כי ברגע שיש גם פיזי, אז אולי הוא רוצה את זה. אז הוא עושה כאילו, עושה לה טובה. שלא תכעס עליו, נכון? אבל כשהוא לא יכול, והוא בכל זאת עוזר לה, או, כל הכבוד לך, כן. זה מראה, כן. אז יש, נכון, שישנן כל מיני דרכים להפגין אהבה בלי קשר פיזי. מי שבאמת אוהב יכול לעשות זה בכל מיני דרכים. אתם יודעים שיש מזלות, כשדיברנו על אסטרולוגיה, דיברנו על הנושא הזה של אהבה, שיש כל מיני מזלות שמפגינים אהבה בכל מיני דרכים. יש אלה שמיסוד האש, מזל אריה קשת וטלה, שהם אוהבים להפגין את זה בפומבי. בלונים, סיבות, רעש, מוזיקה, מתנות יפות, יהלום של שני קראט. איפה? טוב, מה אני אעשה? טוב, עכשיו, ויש שאיך הוא מפגין אהבה שלו? הוא אומר, מתנות, אין לו זמן לצאת מתנה, הוא לא חושב שהיא צריכה את זה, יש לה כבר מספיק. מה הוא עושה? הוא כותב לה מכתב יפה, כותב לה כמה מילים, כמה הוא אוהב אותה, נכון? כמה הוא מעריך את כל מה שהיא עשתה כל החיים, כמה היא דואגת לילדים, הוא כותב מילים יפות, הוא יודע לכתוב. ותאמינו לי שהמילים היפות האלה לפעמים יותר חשובות מהמתנה. כי מתנה, אישה מסוגלת להגיד, again 99 cents store אתה קונה לי? מה זה? נכון? תמיד יש לה מה להגיד, זה לא הטעם שלי. אני צריך לשאול את הגברים, יצא לכם פעם ככה? מה שאתה קונה? לא הכי טוב, לא מספיק טוב. זהו זה. אשתי פעם אמרה לי, תן לי את הכסף, אני כבר אקנה לבד. לא, כי לפעמים אני קולע, ממש טעם טוב. ולפעמים אני חושב, זה קצת משהו אחרת, זהו, יש לי כבר, this is not in style. כל מיני תירוצים. זהו זה. בדיוק, העיקר זה תשומת לב, בדיוק, לא לשכוח את היום הולדת, נכון? או את האניברסרי. כן, נכון, צול, כן. אז לכן, אהבה אפשר לגלות, להוכיח, להפגין, בכל מיני דרכים, זה לא חייב להיות פיזי. טוב, עכשיו, אם האדם באמת לא יעשה מה שאמרנו קודם, כלומר, לא יתגבר על היצרים שלו, ולא יכוון אותם כמו שאתה מייעצת. הוא עלול להגיע למה שנקרא באנגלית זופיליה או בסטיאליטי. מה הכוונה? דיברנו פה על סטיות, ואני פה מדגיש יותר את הסטייה של גבר עם גבר, אבל יש סטייה עוד יותר מכוערת ויותר פחות טבעית, שאחד הולך עם בהמה, עם חיה. עם עזים. עם כלבים, עם חמור, עם גמל, מאיפה את יודעת? הערבים. כן, אתם שומעים? יש כאלה שאף פעם לא שמעו דברים כאלה. ויש את זה גם היום, ויש את זה גם במדינה הזאת.
ככל שיש יותר קשר לאדם עם הבהמות, כי הוא גר באיזה חווה, פרות, שומעים את זה. סוסים, כן, פרות. אז מה זה? אהבה? תאווה. תאווה. או, אתם כבר מתחילים לראות פה איפה הטעות? זה אהבה או תאווה? הבנתם פה את הטעות? כן, תאווה. כן. כי יש פה בעיה, יש פה אינסטינקט חזק, יש פה אינסטינקט חזק, לפעמים האינסטינקט הזה הוא לא 100% טבעי, אבל הוא כן טבעי, הוא נמצא, הוא לא שהוא לא, לא שהוא לא טבעי, הוא כן טבעי, אבל יש פה טעות, צריך להתגבר עליו, צריך להשתמש בו נכון, במקום הנכון, עם האדם הנכון, בזמן הנכון, הבנתם? והתורה אומרת לנו איך. ואם האדם לא לומד, לא יודע, אז עלולה להתפתח פה סטייה. אבל למה אצל חלק יותר וחלק פחות? זה ההמשך של ההרצאה. נכון, אבל הבנתם כרגע מה קורה? יש פה סטייה, והסטייה הזאת נובעת מדבר טבעי לחלוטין. יש באדם יצרים, ודחף, נכון? ותאוות, ודברים שמהנה אותו. מדוע אצלו זה מתפתח ככה? נגיע לזה. אבל התורה לכן מצווה עלינו ומגבילה אותנו, כי היא אומרת לנו, זה לא טוב, זה לא בריא, זה לא רצוי. זו טעות, אם אתה חושב ככה. וחלק מהזמן מדובר פה על לא סתם טעות, אלא שאדם פשוט דואג לעצמו, יותר ממה שהוא טוען שהוא דואג לשני. אז אמרת, זה הכל טעות. האם אתה באמת אכפת לך רק ממנו? אז לא צריך פיזי פה. נכון? תוכיח לו שאתה באמת חבר אמיתי. מה שלא נעשה היום, זה נדבר על האבון החמור של זרע לבטלה, כי זה נושא בפני עצמו. כלומר, חוץ מהסטיות פה, חוץ מהבעייתיות שיש בקשר הזה בין גבר לגבר, יש פה את הבעיה של עוננות, את הבעיה של זרע לבטלה, שהקבלה מאוד מאוד מדברת על זה בהרחבה, שזה דבר מאוד מאוד חמור, ואין לנו את הזמן על הנושא, וזה נושא שיותר קשור לגברים. מה אנחנו מבינים בינתיים? לא מה שהרבה חשבו, שהסטייה הזאת היא מחלה. זאת לא מחלה בכלל לא. מי שטוען שהם חולים לא צודק. דבר טבעי. צריך רק להבין מאיפה זה בא, מדוע אצלם זה כל כך מפותר, ומה ניתן לעשות. אבל שאף אחד לא יגיד שזה מחלה. מאיפה אנחנו יודעים שזה לא מחלה? מה זה? מה המדעי? לא, לא, לא. אז לכן אני מדבר על זה. זאת לא מחלה. כן, כן, הם ניסו, הם מנסים להבין את זה, הם עדיין לא יודעים ב100%. צריך להבין למה. נכון, אבל זה לא מחלה. בינתיים אנחנו אומרים שזה לא מחלה. הם שונים? בוודאי שבדקו. ומה מצאו? לא, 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 לא מחלה, לא, זה לא נכון להגדיר כמחלה. בוא נראה לך למה. אמרנו שזה סטייה. יש הבדל גדול בין סטייה למחלה. סטייה מהנורמלי. אבל מאיפה זה מתחיל? איך זה מתפתח? זה יותר חשוב. זה הרבה יותר חשוב. התורה אומרת לנו כבר, גילתה לנו קצת, שיש פה בעיה שהבן אדם פשוט לא מזהה נכון. טועה בה. יש לו פה טעות. כלומר, שהשורש פה זה של הבנה לא נכונה, הסתכלות לא נכונה על הקשר הזה. אז צריך להבין למה. מה הבעיה פה? דבר ראשון צריך להדגיש שאם התורה התנגדה לזה, אסרה את זה, ואמרה לנו שאל תעשו מה שכל הגויים מסביבכם עשו, והם עשו את הדברים האלה, גם עם החיות שלהם, מה זה אומר לנו? שזה לא מחלה, זה דבר טבעי לחלוטין, רק משום מה אצל חלק מהאנשים זה יותר מפותח, וצריך להסביר את זה למה, עוד מעט נגיע לזה. אבל אנחנו יודעים במשך כל ההיסטוריה לאדם, היו לו את הבעיות או את הסטיות האלה. היו לו את זה. ויש כאלה שרוצים את שניהם. גם את הגבר וגם את האישה. כן, יש את זה, נכון? מחלה? לא. לא מחלה, כי במשך כל ההיסטוריה הזה היה קיים. בכל הספרים, ברומא, ביוון, רואים את זה. תמונות אפילו יש להם. מהדברים הזה, הם התייחסו לזה כדבר די נורמל. ויש כאלה שאמרו שאפילו שזה בריא לילד. אם הם לקחו ילד, שזה טוב, שיהיה גבר. סתם הצדיקו את זה, כי זה פשוט היצר הרע שלהם, נכון? אז זה לא בדיוק מחלה, אבל כמובן שיש פה סטייה לדבר שהתורה אומרת, לא צריכה להיות סטייה, אל תיתן לזה שתהיה. אבל מדוע בכל זאת זה מתפתח? נגיע לזה עוד מעט.
זה הכל מתחיל, כל הבעיה וכל הסטייה מתחילה מעץ הדעת. שמעתם על עץ הדעת? מי שרוצה לשמוע את ההרצאה הזאת באנגלית, כבר נמצאת באינטרנט, אנשים דווקא מאוד נהנו מזה. אני קראתי לזה באנגלית Forbidden Fruits. כדי, פשוט עשיתי את זה מכמה סיבות. א', בגלל שזה, לא רציתי לתת לזה את השם, הומוסקסואליות וכדומה, שזה יהיה יותר עדין, יותר בעדינות, יותר בלשון סגי נאור, נכון? וחוץ מזה, שזה קשור באמת לעץ הדעת, על מה זה Forbidden Fruits, נכון? ויש פה בעיה, יש פה איזה קשר לעץ הדעת. צריך להבין מה זה בדיוק העץ הדעת, מאיפה התחילה הבעיה הזאת. אדם, יש לו גם את היצר הטוב ויצר הרע. זה אנחנו יודעים. התורה אומרת לנו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אחרי כל דבר שהוא ברא, הוא אומר, זה טוב. הכוונה זה מושלם, צריך אותו. אם לא הייתי צריך אותו, לא הייתי בורא אותו. אז כי טוב, הכל טוב. אז אומרים לנו חז"ל שגם על היצר הרע הוא אמר שזה טוב. צריך אותו. כמו שאמרנו קודם, צריך לאכול, צריך לפרוט ולרבות. אם אדם לא היה לו את המשיכה הזאת, הוא בכלל לא היה מתעסק, הוא לא היה מתחתן. הוא לא היה נמשך, לא, אין לו חשק, אין לו שום סיבה לפרוט ולרבות. הקדוש ברוך הוא שם לו את זה בטבע, שכן יימשך, שכן ירצה שיהיה לו את הקשר עם האישה, שכן יתחבר, שכן יהיה לו ילדים. פשוט. אז את היצר הרע צריך, פשוט צריך לדעת איך להשתמש בו. צריך לאכול, צריך לשרוד. אבל הקדוש ברוך הוא אסר עלינו את עץ הדעת. מה זה דעת? מה זה, מישהו פה יודע מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? יש חוכמה שזה הידע הבסיסי, בינה, שאנחנו מבינים דבר מתוך דבר, רמה יותר גבוהה, ולאחר מכן יש לנו את הדעת. הדעת זה להפנים, to internalize, להפנים וליישם את כל מה שלמדנו. אם לא מיישמים מה שלומדים, אז זה נשאר חוכמה. יודעים דברים מסוימים. סתם ידע. אז מה יש? מה יש אם אדם יודע? נכון, אבל אם הוא משתמש בידע הזה, מפנים, מיישם את זה בחיים, אז זה נהפך להיות חלק ממנו. דעת זה חיבור. הדעת זה לחבר את הידע, את החוכמה לעצמנו. כשהאדם התחבר לאשתו חווה, מה כתוב? וידע האדם את אשתו. וידע. כלומר, בלשון הקודש, החיבור בין גבר לאישה נקרא דעת. ידיעה, הוא ידע אותה. למה? נו, מה אתם אומרים? מה הקשר בין זה לזה? בין דעת לחיבור הזה. אמרנו שדעת זה חיבור, יפה. דעת זה להיות אחד, זה לקחת את הידע ולאחד אותו, להפנים אותו, זה נהפך להיות חלק ממני. במעשה הזה שהגבר חי עם אשתו, הוא אמור להיות אחד איתה, הוא אמור להתחבר איתה, לכן זה כתוב בידע, חיבור, ידיעה. וברגע שהם עושים את זה בגלל הסיבות הנכונות, מה הן הסיבות הנכונות? סתם? שאחד... לא, שאחד פשוט יעסיק את השני, או שאחד פשוט ישמור על השני? לא, שהם מתחברים כדי להביא עוד חיים לעולם, זה הסיבות הנכונות, אז הם מתחברים גם כן עם האלוקים. כי האלוקים, השם, נהפך להיות גם שותף בילד. אז יש פה אחדות, נוצרת פה אחדות דרך הידיעה, דרך החיבור הזה. חיבור פיזי דרך אגב, אבל עבור הדבר הנכון, שזה להביא חיים לעולם. אז אם יש פה את החיבור, את הקשר הזה, עבור הדברים הנכונים, אז יש פה אחדות, אחדות עם האלוקים, כי הוא גם שותף בילד שאנחנו מביאים לעולם. עץ הדעת, בעץ הדעת, מה קרה בעץ הדעת? הקדוש ברוך הוא לא רצה שנאכל מעץ הדעת, לפחות לא אז. ומכיוון שהאישה נכשלה, וגם האדם נכשל, אחר מכן, מה הם גרמו לה? הם גרמו פה קצר, כך הקבלה מסבירה. כי עד אז, היצר הרע והיצר הטוב שנבראו לצורך, זה לצורך רוחני, היצר הטוב, זה לצורך פיזי, חומר, הגוף, היצר הרע, הם היו נפרדים. כל אחד היה בפינה שלו, היה אפשר לזהות אותם, והאדם היה סולד באופן טבעי מהרע. הוא היה רוצה את זה, הוא היה מכיר, הוא היה יודע שזה לא טוב, וזה טוב.
ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, פתאום הוא חיבר, חיבר ביניהם, כמו שני חוטים. כן, אבל נגיע לזה עוד מעט בפרקה. הוא פשוט גרם פה לערבוביה בין כוחות הרע והטוב, וכשיו, בגלל שהוא בלבל ביניהם, קשה לו יותר לזהות מה טוב, מה לא טוב. הבנתם? זה חלק מהבעיה של כל האנושות, שהיום אנחנו צריכים להתמודד עם בלבול. לא כל אחד יודע מה טוב ומה לא טוב, הוא טוען שזה טוב לו, זה נותן, זה מביא לו הנאות. אבל זה טעות, והטעות הזאת מעץ הדעת, של בלבלו בין היצר הרע ויצר הטוב, יש בו בלבול, ואתה פשוט לא יודע להבחין. ומה, אתה חושב שהדבר שמהנה אותך הוא טוב, אבל זה רעל, סם, נכון? אבל מריחואנה זה טוב, אתה לא מבין איזה נזק זה עושה לך, נכון? אבל זה טוב לי, נכון? עושה לו היי. כן. נכון, הבנתם? אז הרע והטוב מעורבבים, ולכן קשה לו להבחין בין הטוב לרע, עד שכמובן העם היהודי קיבל את התפקיד דרך קיום המצוות. העם היהודי אומר לנו, הקדוש ברוך הוא, בניי, תעשו טובה, תעשו סדר בעולם הזה, נכון? תקדשו את החומר, תלמדו את הגויים מה כן, מה לא. זה התפקיד שלנו, לעשות סדר ולהבחין, לעשות הבדלה, לא רק במוצאי שבת. נכון? לעשות הבדלה בין התמה לטהור, בין הדבר הטוב הלא טוב, הדבר הרצוי הלא רצוי. זה התפקיד שלנו. איך נדע? דרך התורה. בלי תורה לא תדע. יוצא מדי קשה. כי האדם מבולבל, אם זה מענה אותו, יגיד לו הוא יגיד לך שזה טוב, ואל תגיד לו מה לעשות. נכון? אומרת התורה, אבל אתה טועה בדבר הזה, וזה לא אשמתך לגמרי שטועה בזה, כי זה מתחיל מעץ הדעת, שהאדם, נכון, גרם לעצמו פה בלבול גדול מאוד, ועכשיו הוא צריך לתקן, עכשיו באמת יותר קשה לו להבין מה כן, מה לא. אבל זה מתחיל מאז. אז לכן, אצל הגבר והאישה, החיבור הוא סוג חיבור פיזי, ולא אצל הגברים. מדוע? מדוע שם כן פיזי? פשוט! שם צריך את החומר, שם צריך להביא חיים לעולם. שם התפקיד של החיבור הזה הוא ברור לנו. הוא נועד לא רק לאהוב, ולא רק לעבוד ביחד ולשתף פעולה ולחיות ביחד, ואיזה יופי, איזה כנגדו. חוץ מזה, שאדם לא יכול הכל לבד לעשות, צריך שמישהו שיבשל לו, נכון? אדם לא הכל יכול לעשות, צריך שותף. אבל בשביל מה צריך את הפיזי? כי צריך להביא ילדים לעולם, וככה הקדוש ברוך הוא עשה את הטבע, שדרך החיבור הפיזי נוצר פה גם כן חיים. עכשיו, אבל יש גם רגשות, יפה. רגשות, כן, בלב יש רגשות, ויש כל מיני דברים שאדם באמת רוצה, ניק ולתת ואכפת לו, כל אלה דברים נכונים, אבל זה לא קשור לאקט הפיזי, זה לא קשור לזה. אפשר לאהוב, ואפשר לעזור, ואפשר להיות חבר טוב, מבלי הפיזי. שם צריך גם את הפיזי, כי הוא נועד להביא ילדים לעולם. אז הקשר הוא גם קשר, אמור להיות קשר אמיץ, קשר חזק, קשר של אהבה ואכפתיות, וגם מעבר לזה יש את הקשר הפיזי לצורך הילודה. זה הכל. זה לא שייך אצל הגברים. יופי. עכשיו, מה קורה אם הילד באמת נולד? נולד ככה. אנחנו עוד מעט נראה שזה יכול גם להתפתח, וזה יכול להיות שהוא גם נולד עם זה. מאיפה זה בא? מה גרם לו לרצות את הדבר הלא נכון? את ה-forbidden fruits, נכון? מה גרם לו? אתם זוכרים מה שאמרנו על דעת? מה זה דעת? חיבור, נכון? חיבור חזק. מה זה מחשבה? מחשבה זה חיבור שלנו. המחשבה מחוברת אלינו. זה דבר משלנו. נכון? זה דבר אבסטרקטי, נכון? אבל זה דבר שמחובר אלינו. על פי הקבלה הובא שהאדם על ידי המחשבות שלו יכול להשפיע. יש כוח למחשבה. מחשבה זה גם חלק ממנו. זה לא דבר פיזי, הוא לא עשה דבר עם הידיים, אבל הוא חשב. ועל המחשבה יש כוח. כי זה חלק מהדעת. והדעת זה דבר פנימי, אבל דבר מאוד מאוד חזק, חיבור חזק מאוד, ודרך החיבור הזה של המחשבה, אדם יכול לפעול כל מיני דברים דרך המחשבה. איפה אנחנו רואים את זה? בכל מיני מקומות בתורה אנחנו רואים עד כמה חשובה הכוונה. התכוונת? לא התכוונת. מה זה משנה אם התכוונתי או לא? אם יש לאדם את הכוונה, זה מאוד משנה.
התכוונת למה שאתה אומר, או סתם אמרת דיבורים? Lip service. ואדם מתכוון לכך, הוא משתמש במחשבה שלו. המחשבה זה חלק ממנו. והיא משפיעה. יש לה משקל. אז כתוב בספרי הקבלה, שישנם לפעמים ילדים, שנולדים פגם מסוים, לא פגם פיזי, פגם, בוא נקרא לזה סטייה, בגלל המחשבות הלא טובות של ההורים בעת הזיווג שלהם. וואו, באמת? אז אני אוכיח לכם את זה מאישה שנמצאת בהיריון, שיש לה קרייבינג לגלידה או לתות. מה זה עושה לילד, לעובר? את זה אתם כן יודעים. מה הקשר שיש לה תאווה בזמן שהיא בהיריון, לתותים, וזה הילד נולד עם קטן. על מה את שואלת עכשיו, על ההורים או על האישה? אז אם הגבר או האישה או שניהם לא, אין להם מחשבות טהורות וקדושות בזמן שהם ביחד, אלא הוא חושב על אישה אחרת, נכון? או שהוא עושה דברים מכוערים, לא צנועים, או שבכלל הוא כועס עליה והוא אונס אותה, זאת אשתו. אז הוא חושב שמגיע לו, נכון? לא, שכל מיני התנהגויות לא טובות ומחשבות מכוערות, זה משפיע על הילד. בכל מיני דרכים. לא אמרתי שזה עושה אותו הומו, אבל זה משפיע עליו בכל מיני דרכים. הנשמה שלו היא לא נשמה נקייה טהורה. הוא נולד עם כל מיני תאוות, ולפעמים אחד התאוות זה תאווה לזנות. הוא רוצה זנות. יש אנשים שאוהבים לאכול, אמרנו, יש אנשים שכועסים. כל אחד עם החולשות שלו. יש חולשה שזה סטייה מאוד מוגברת או מוגדלת בתחום הזה של הזנות. זנאי עם סטייה, עם יצר מפותח וחזק. לא רק, רגע, עוד מעט נדבר על אשמה. נכון, עוד מעט נדבר על אשמה. אבל כרגע דיברנו על כך שהוא נולד עם זה. אבל לא כולם נולדים עם זה. יש כאלה שמפתחים את זה בגלל הנסיבות. נמצא בכלא בין גברים, הורים שאבא הרביץ לו. גם הפסיכולוגים טוענים שלפעמים זה מתפתח בגלל הנסיבות. מה שהם לא יודעים, הפסיכולוגים, זה מה שהקבלה אומרת. מאיפה הם ידעו שמחשבה יכולה להשפיע? ההורים הרהרו בדברים הלא נכונים בזמן הזיווג, שמה זה יכול להשפיע? מאיפה הם ידעו דברים כאלה? אבל זה יכול לגרום לילד בעיות בהתנהגות שלו, בכל מיני דרכים, חוצפה וכדומה, גם כי זה נובע מזה, זה לא ילד תמים ועדין, נכון? תלוי איך הם הכינו את עצמם, אם זה היה ממקווה, עם קדושה, איך האבא ואמא ביניהם אוהבים את השני, זה מאוד משפיע. תלוי גם כן איך האחים של האמא, כי הגנים תורשתים הוא בדרך כלל מהאחים של האמא. אז יש פה הרבה דברים שתורמים לעיצוב הילד, עיצוב האישיות שלו. לא, לא, שניהם, זה לא משנה, שניהם, כן. אז בואו נחזור לאדם וחווה, לרגע. מה קרה להם לאחר שהם אכלו מעץ הדעת? מה נודע להם? או, פתאום ראו, שמו לב שמה, מה הם קודם לא ידעו? מה זה שמו לב שהם מרומים? מה הם שמו לב? פתאום זה הפריע להם. זה הזכיר להם את הבהמיות של עצמם. מה, אנחנו כמו בהמות. והבן אדם באמת הוא לא בהמה, הוא נברא בצלם אלוקי, יש לך נשמה. אבל פתאום הם הבינו, רק רגע, הם חטאו. הם אכלו מעץ הדעת, הם עברו על איסור אחד. אין להם פה תרייג מצוות אחד. מאיפה זה בא להם? זה בא להם מטעות שהם עשו, טעות. והטעות הזאת, ממה היא באה? מהבהמיות שיש באדם. כלומר, הבהמיות, היצר הרע. שנמצא בתוך האדם, הוא שמבלבל אותו, הוא שלפעמים גורם לו לזהות לא נכון, לעשות טעויות בחיים. אז הם התביישו מזה. איך הם לא הבחינו, נכון? אז ברגע שהם אכלו מהדבר שעשו להם לאכול, פתאום נפתחו להם העיניים וראו מאיפה בא להם הטעות הזו. מה גרם להם? זה הבהמיות. שהאדם סקרן, חושב שזה טוב, זה מענה אותו, כי נחמד הוא למראה, כתוב בתורה. איזה יופי, זה צבעים, זה מושך. האלוקים אמר שזה אסור. אל תחשוב שכל דבר שמושך, שהוא טוב, שהוא בריא. לא, זה אסור. למה שאסור? אבל הוא נחמד, תן צ'אנס. לא. שתדע, לעולם תדע, שישנם דברים נראים יפים, נראים טובים, אבל שמה מוות.
פטריה, נחמדה, יפה. מורעלת, בדיוק. כיפה אדומה. זה אחת מהן, אני חושב. הבנתם? אז הכל פה מתחיל מעץ הדת, כי מעץ הדת האדם הבין מעצמו שהוא טועה. והוא טועה בגלל הבמיעות שיהיו. הוא חצי בהמה. אז הוא לא תמיד מבחין נכון. לא משתמש בשכל כמו שצריך. והיום כמובן בלי תורה, האדם ממשיך לעשות טעויות. הוא חושב שזה טוב, אבל זה רק בגלל שזה מהנה את הגוף שלו. זה לא באמת טוב. לכן, התורה שמה דגש, ואנחנו אומרים את זה בשמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבביך, בכל נפשך, בכל מאודיך. בכל לבביך, מה זה בכל לבביך? מה יש לנו, כמה לבבות יש לנו? אז מה זה לבביך? בכל ליבך. נכון? אז מה זה לבביך? אם יש יצר הטוב ואם יצר הרע. איך אפשר לאהוב את האלוקים עם יצר הרע? תאכל כדי שתהיה בריא, שתוכל לקום מחר בבוקר, תוכל להתפלל, תוכל לקיים מצוות, ללך לישון, שיהיה לך כוחות. אנחנו מקדשים את היצר הרע, מרוממים אותו, אוכלים ועושים את הדברים האלה בגלל הסיבות הנכונות. אז ככה אפשר לאהוב את השם עם היצר הרע גם כן. התורה לא אומרת לנו, תתנזר. היהדות לא דוגלת בדרך של התנזרות, כמו הקתולים. תתחתן, נכון? תחיה עם אשתך כגבר ואישה, אבל הכל עם הגבלות מסוימות, עם קדושה, נכון? כמו שצריך להיות. אתה אומר עם אוכל, מה שקשר, נכון? הכל תעשה כפי מה שהתורה אומרת, נכון? אז יהיה בסדר. טוב, מה עוד יש? חוץ מזה שאדם לפעמים מהרהר וגורם כל מיני בעיות לילדים, יש גם כן דרך ההתנהגות שלו, אמרנו, לא רק המחשבות, דרך ההתנהגות שלו באותו זמן, שהוא גם כן לא זוכה להוריד את הנשמה הכי טהורה, הכי טובה. יש כל מיני נשמות. בין אם זה התנהגות, בין אם זה מחשבות. אדם אשם בכך שהוא הביא ילד כזה לעולם. עוד לא דיברנו על הילד, אבל אמרנו שההורים גורמים, בדיוק. כן. עכשיו, כדי להבין עד כמה נזק יוצא מזה, אני רק רוצה להדגים לכם מה שקרה בדור המבול. בדור המבול, אתם יודעים מה זה דור המבול, נכון? כתוב שם שישחית כל בשר את דרכו. כך כתוב התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, זהו זה, מביא מבול לעולם, ישחית כל בשר את דרכו. מה זה כל בשר? גם החיות והבהמות, נכון? הזדווגו עם, לא, עם אלה שהם לא עמים שלהם, נכון? אז זאב הלך עם הכבש, נכון? פשוט הלכו עם מין שלא שייך להם. מיקס. אז השאלה היא, רק רגע, מה קרה פה? להם אין את התאוות האלה, אין את הסטייה. אז אומרים לנו חז"ל, וזה מובא במדרש, אני חושב, ששימו לב עד כמה האדם עלול לקלקל בהתנהגות שלו, במחשבות שלו, ברצונות שלו, שהוא השפיע על כל האווירה, שגם החיות התחילו להתנהג ככה. ואתם יודעים שלפעמים זה קורה גם היום. וזה סימן, זה מראה שהבני אדם הם כאלה. אם בני אדם לא מתנהגים נכון, ומתנהגים בצורה מופרעת כזאת, זה גורם לכל האווירה להיות טמאה. האווירה לא טובה. ואז גם החיות פתאום משתוללים, נכון? ועושים דברים לא נורמליים, לא טבעיים. מאיפה זה בא? מהאדם, עד כדי כך. כן. טוב, אז אנחנו חוזרים לעניין של אהבה. אם כן, גבר שאומר שהוא אוהב עוד גבר, מה צריך להגיד לו? תשמע, אתה באמת אוהב, אבל תזכור שבאהבה, כמו בכל רצון אחר שיש לו לאדם, יש דבר שבא מהקדושה ויש דבר שבא מהטומאה. אז ייתכן מאוד, והאהבה שלך היא לא אהבה של קדושה. כי אהבה של קדושה לא צריכה, מה אנחנו לא צריך את הפיזי. היא מתחברת באופן אוטומטי כי היא רוצה להעניק ולתת. זאת אהבה אמיתית. ואילו מה שאתה מתחבר ומה שאתה רוצה פה, ייתכן שזאת אהבה, באמת מה שאתה מגדיר כאהבה, אבל זאת אהבה של צד הטומאה. זה תשוקה והנאות, pleasures, נכון? ודברים שלא בדיוק מתאימים במקרה הזה. כי גם אהבה, גם pleasure, וגם דברים שכאלה של תשוקה, שהם דברים נורמליים וטבעיים שמותר שיהיה, צריך לקדש אותם, גם ככה. אבל לקחת את כל מה ששייך בין גבר לאישה ולהעביר את זה לגבר ולקרוא לזה אהבה? לא, זה כבר לא אהבה. תקרא לזה קשר וחיבור עם עוד גבר, זה כן, אבל זה לא אהבה. כי אם יש בזה מה שיש בין גבר לאישה, זאת אהבה מהתומה, זאת שוקה, זאת אהבה.
זה לא דבר של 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 קדושה. ולכן התורה הזהירה אותנו, אל תעשו מה שהגויים עשו, כי כל מה שהם עשו בא להם מצד הטומאה, בין אם זה עבודה זרה, בין אם זה שאר ההתנהגויות שלהם, זה לא בא מהקדושה. האדם לא יכול בעצמו, באופן עצמי, לחשוב על הקדוש, אלא אם כן יש לו הוראה מלמעלה, תעשה ככה. הוא באופן טבעי יעשה מה שהיצר הרע אומר לו, הוא יסטה מהדרך, הוא יקרא לזה אהבה. למה? שוב, כי הוא עושה פה טעות. הוא מכיר מה זה אהבה, וכולנו מכירים מה זה אהבה, בטח, זה דבר טבעי, לרצות, אנחנו רוצים לקבל וגם לתת. יש כאלה שלא רוצים לתת, אני יודע, רק לקבל, רק לקבל, כן. אבל אדם נורמלי רוצה באמת לתת, הוא רוצה לתת. הוא קורא לזה אהבה, אדוני, אל תקרא לזה אהבה אם זה כולל פיזי, כי הפיזי לא שייך פה. זה, הפיזי פה זה מהטומאה, זה התשוקה והתאוות, זה הנאות שלך. זה טעות שלך שאתה מרכיב את זה לפה, כי אתה מתבלבל, כי אתה חושב כמו שיש בין גבר לאישה אהבה כזאת, גם צריך להיות בין גבר לגבר. אז הכל בגלל הטעות הזאת. אז אהבה יש, אבל יש אהבה מהקדושה ויש אהבה מהטומאה. מה זה? מה זאת אומרת הוא מרשה? יש את הבחירה החופשית, כן, כן. טוב, בינתיים מה עשינו? רק ראינו סיבה אחת או שתיים, מדוע ילד או גבר מבוגר אפילו, יש לו את הנטייה הזאת. דיברנו על כך שהמחשבות של ההורים משפיעים, שהנסיבות משפיעות, אבל עכשיו אני רק רוצה אולי להשקיע כמה דקות ממש על עוד כמה אפשרויות. יש אפשרות אחת שרק מי שלמד אסטרולוגיה יודע ממנה, שלפי המזל של האדם יש לפעמים נטייה מסוימת יותר חזקה מנטייה אצל מישהו אחר, אותה נטייה. יש כאלה שהם קמצנים, נכון? קמצנים. יש כאלה שגם מתקמצנים על עצמם אפילו, נכון? עוד יותר גרוע. יש כאלה שהם עצלנים, יש כאלה שהם זוללים. יש כל מיני אנשים עם כל מיני נטיות, והם נטיות מלידה. זה מחלה? זה לא מחלה. זה לגמרי טבעי שיהיה כל מיני נטיות. אז למה קוראים לדבר הזה סטייה? זה דבר גם כזה, אמרנו שזה דבר טבעי, נכון? מה זאת אומרת לא מקובל? אמרנו שזה תמיד היה מקובל. אצלנו בתורה זה לא מקובל. בעולם זה היה די מקובל בעבר. היום פשוט רצו לעשות כל מיני חוקים. כי בני האדם תוך תוכם מבינים שזה לא 100%, אבל הם לא מוכנים להודות בכך. ואילו אלה שנולדו עם זה, יש להם בעיה אחרת. קשה להם. רק בגלל שזה קשה, זה לא אומר שזה מותר. קשה, כן. מסכים 1000%. אבל תדע לך שזה ניסיון. ואני מגיע לזה. כן, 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 בוודאי. זה סך הכל ניסיון. כי באסטרולוגיה יש כל מיני נטיות שהאדם נולד איתן, והוא צריך לדעת שהוא נולד עם הנטיות האלה, בגלל שהוא צריך להתגבר עליהן. זה התיקון שלו. ישנם כאלה שנולדו עם כל מיני נטיות, אני קורא במקום סטייה, בוא נקרא לזה נטיות, כי בגלגול שעבר הוא עשה איזה דבר שהוא מתגלגל בצורה כזאת. ייתכן מאוד שישנם כל מיני סיבות אחרות דומות, שזה התיקון, המכנה המשותף של כל אלה, זה מה? תתגבר אדוני, זה ניסיון, זה הניסיון שלך. יש כאלה שמתקשים עם פרנסה, יש כאלה שמתקשים עם אישה רעה, יש דברים כאלה. שהאישה מעצבנת אותו, אישה עושה לו את המוות, או לפעמים הפוך, גם כאן הבעל הוא לא בסדר, נכון? צריך להיות פייר, נכון? לא רק האישה, נכון? זה ניסיון. מה, תתגרש, תברח מזה? מי אמר לך שהאישה השנייה תהיה יותר טובה? נכון? יש כל מיני צרות, יש כאלה שיש להם בעיות עם ילדים, יש כאלה שיש בעיות עם השכנים, זה ניסיון בחיים. אין לנו שליטה על מה ששולחים לנו מלמעלה, זה שליטה רק איך אנחנו מגיבים. איך נגיב? נכעס, נרביץ, נכון, מה נעשה? זה ישבור אותנו? מה? הכל תלוי. כן, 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 כן. אז באסטרולוגיה זה קורה, שלפעמים המזל של הבן אדם יוצר ילד שהוא יותר אפמינט, זה נקרא באנגלית, נכון? יותר נשי. בדיוק. מאיפה זה בא לו? זה חלק מהמזל, שזה יוצר מצב כזה של רגישות, וצריך מאוד להיזהר עם הילד הזה, שזה לא יתפתח הלאה. כי אם לא שומרים עליו נכון, אז באות כל מיני סטיות, כי קל לו, קל לו, הוא נמשך לזה, והוא לא מבין שזה טעות, הוא לא מבין שזה ניסיון, הוא לא מבין שזה מה שהוא צריך להתמודד. ולכן אנשים ממשיכים עם זה, ואומרים, כך אני,
אין מה לעשות, לא, יש מה לעשות, אדוני. התורה אומרת לך מה לעשות, נכון? וזה לא כאן, אבל יש מה לעשות. אבל איך עלינו להתייחס לאנשים כאלה? גם זאת בעיה ושאלה גדולה בציבור. רק עם סימפתיות, זאת אומרת, עם רגישות, עם אכפתיות, עם הבנה, שזה אנשים שזקוקים לעזרה, בתנאי שהם רוצים להיעזר. מי שלא רוצה לעזר, אנחנו לא נוכל לעזור לו. אבל אנשים שבאמת רוצים לקבל עזרה, אנחנו צריכים לרחם עליהם, ולהבין אותם, ולא חס ושלום להשפיל אותם, שאתה סוטה, כי זה לא לגמרי אשמתם. הבנתם? זה לא מחלה, אבל זה גם לא אשמתם. זה דבר שייתכן שנולדו או שהתפתח במשך הזמן, בגלל הנסיבות, וזה אחד הדברים שהם צריכים להתמודד איתו, וזה התיקון שלהם. בוודאי. כן, שיצאו מזה, או שלפחות למדו איך להתמודד עם זה. כן, כן. טוב, לסיום, מה יעשה האדם עצמו שיש לו את הנטיות האלה? אנחנו צריכים להפגין סובלנות וסבלנות ואכפתיות ואמפתיות וכדומה, אבל מה יעשה אותו אדם באמת שיש לו את הניסיון הזה? הוא יודע שזה ניסיון, מה צריך לעשות? מה הוא צריך באמת לעשות? כמובן שישנה הדרכה, ישנם אנשים שיודעים איך באמת להדריך, וזה צריך להיות אחד שבאמת אכפת לו מהבן אדם, שהוא מוכן לעזור לו, ואפשר באמת לקבל הרבה עזרה. אבל מה הוא צריך לחשוב? הוא צריך לסך הכל לחשוב, אני נבראתי בצלם אלוקים, כך כתוב בתורה. אם כן, עליי לשאול את האלוקים מה הוא רוצה ממני. והאלוקים יענה לו שאני רוצה שאתה תתחבר אליי, שיהיה לך קשר איתי. ואני מבטיח לכם שמי שעובד ומשקיע על הקשר עם האלוקים, ויום אחד מגיע באמת לאהוב את האלוקים, אין אהבה יותר גדולה מאהבת השם. האהבה הזאת לאלוקים תעזור לאדם להתגבר על כל מיני דברים שהם ממש בכלל לא מגיעים לקרסוליים של האהבה הזאת. כי יתר הדברים בחיים שאנחנו אוהבים, זה סתם שמונצס. זה לא, זה דברים שוליים. אהבה בין בעל לאישה, wonderful. כל הכבוד, חשוב. אהבה בין אבא לילד, אין משהו יותר גדול מזה. אין, זה באמת דבר גדול. אהבת חברים, חברות אמיתית, כל הכבוד. אבל תדעו לכם שמעל כל אלה יש את אהבת השם. מי שבאמת משקיע על הקשר הזה, שהוא רוצה להתקרב לאלוקים, אז את ההרגשה שהוא ירגיש, את השמחה שתהיה לו, אין משהו יותר חזק מזה. הוא יבין מעצמו שהכל שולי והכל תפל ויתר הדברים לא כל כך חשובים. באמת. בהתחלה הוא מתקשה בזה, כי באמת יש לו משיכה, כמו שיש כאלה שיש להם משיכה לאוכל טוב. ברגע שהם מבינים כמה זה רע זה עושה להם, עושים דיאטה, תראו, before and after, לא ראיתם תמונות כאלה שהיו כאלה? מה קרה? איך הם עשו את זה? הם עשו... יש מישהו שמתחרט שעשה את זה? אחרי שהוא ירד 300 פאונד? הוא מסתכל על עצמו בריא. בן אדם אחר לגמרי, הוא מרגיש יותר טוב, יותר שמח, יש לו יותר הרצון לחיות אפילו, נכון? הוא יכול אפילו להסתובב ברחוב בלי שיעזרו לו. הוא לא עבד של התאוות שלו. כמה אנשים היום משועבדים לתאוות, לדברים שהם אוהבים, שמענה אותם, ואם אין להם את זה, נכון? אם מקפחים אותם או מגבילים אותם, או זהו, אוך, מתי יוצא שבת? רוצה כבר את הסיגריה שלי. ככה שואלים אותי, מתי יוצא שבת? מסכנים. אז יש כל מיני תאוות ויצרים. זה אחד מהם, זה הסך הכל, והכל מטעות. הטעות היא זאת שפשוט הם חושבים שזה אהבה. אדוני, אהבה אמיתית זה לצאת לתת, להיות אחד, בלי קשר לפיזי. תלמד מאהבת אלוקים מה זה אהבה. וזה יעזור לך בעזרת השם להתגבר על כל הבעיות. איזה יופי.